שלום לכם צופי ערוץ כנסת, אתם ביניר מתווח, הבחירות ממש מעבר לפינה בשבוע הבא ואנחנו מנסים ככה לתפוס ראיונות אחרונים עם חברי הכנסת כדי קצת להבין מה הם רואים בתוך המערכת הפוליטית, כמובן כל אחד מעמדתו שלו ולשם כך נמצא איתנו חבר הכנסת יואב קיש מהליכוד, שלום לך חבר הכנסת קיש. שלום יניר. מה נשמע? מצוין. כן, תחושה טובה? יש מומנטום, יש התרגשות, יש משימה מאוד... אומרים ככה לא פשוט, אבל אני מאמין שניתן לבצע. אז לגבי המומנטום אני רוצה לשאול אותך, הסקרים האחרונים מדברים על כך שהליכוד מתחזק כמנדט הוא שניים, אבל בעיקר מה שמעניין זה כחול לבן שיורדת, הגושים לא משתנים, האם זה חיובי או שלילי? אתה יודע, יש גם התחזקות בגוש, אנחנו היום מול המצב כיום, 55, נכון שכבר יש כמה ימים שאנחנו רואים שהגוש מגיע ל-57, חלק מהסקרים 58. המטרה, קודם כל, הכי חשובה היא באמת ה-61, וכמובן שגם בדרך חשוב שהליכוד תהיה המפלגה הכי גדולה. אנחנו רואים שזה קורה, עכשיו צריך להשלים את היד השני, זה תלוי בזה שהליכודניקים יצאו להצביע. או, oh, אז השאלה היא, האם כשרואים שהליכוד מתחזק בסקרים, למה הדבר הזה אמור לגרום למצביעים לצאת החוצה? הרי זה 아, בדיוק ההפך מכל הקמפיינים שראינו. אז נכון שיש כאלה שחושבים שזה מייצר שאננות, ואז אנשים יגידו, טוב, הליכוד כבר מנצח, בואו נשאר בב <laughs> וברור לכולם שיש סקר ויש תוצאות הבחירות. Mm -hmm. ופה צריך לעשות את ההפרדה הכי ברורה ופשוט, ללכת ולהצביע. ואנחנו חוזרים ואומרים את זה כל הזמן לליכודניקים, לא רק בעצמם, אלא גם את האימא ואת הסבתא ואת האבא ואת הילד וכולם, להוציא אותם ולהגיע ולהשפיע. כי מי שנשאר בבית פעם שעברה, גרם לנו להגיע לאן שהגענו. אחד מהמסרים שלכם של הקמפיין זה שלגנץ אין ממשלה ללא אה, אחמד טיבי והרשימה המשותפת, אבל האמת היא שגם לכם אין ממשלה. זאת אומרת, אה, גם בסקרים המחמיאים ביותר עם 57 ו-58 אה, אה, מנדטים, זה עדיין לא 60 או 61. אתם, אתם תגידו זה עוד גרוש ללירה, אבל בפועל, לא לכם ולא להם יש ממשלה. אז קודם כל, אם באמת תוצאות האמת... יהיו דומות למצב של היום בכנסת. כן, יש חשש שנמצא את עצמנו בבחירות ארבע. אני לא מסתיר את זה. אבל על זה בדיוק הדיון שגם ניהלנו לפני רגע. המטרה היא שזה לא יהיו תוצאות של הסקרים האלה שייטעו באותם שני מנדטים שאנחנו צריכים. והקפיצה הקטנה הזו, הגרוש ללירה, כמו שאמרת, היא אפשרית. היא, היא תגיע מנחישות. מניהול נכון ומהבנה פנימית אישית של המצביעים שלנו ולשם אנחנו מכוונים בכל הכוח. עכשיו אני מציע הצעה אחרת חברי הכנסת כי אנחנו מדברים הרבה על איילאים עם 61, לכם יש 61, להערכתי אנחנו הולכים שוב פעם לסנאו של אה, ממשלת אחדות. לשם כך גם בונים אולי את הקייס של גנץ עם, עם הבעיות המשפטיות שלו במרכאות, אולי כדי ליצור כאן קו שווה. יש מקום לממשלת אחדות? מבחינתך צריך לחתור לעניין הזה? ממש אני לא רואה את המשוואה הזו של גנץ וקו שווה וזה זה לא בשביל אחדות, יש פה אמירה מאוד ברורה שאנחנו מרגישים בליכוד שאנחנו סובלים מהעקיפה בררנית. הגיע הזמן להפסיק עם זה. אני מאוד שמח שאכן אנחנו רואים שיש גם חקירה פלילית בנושא המימד החמישי, והציבור ייחשף למה היה שם, איך אה, נ, מכרו למשטרה מוצר בלי מוצר בארבעה מיליון שקלים, עם חמישים מיליון על הנייר. לא מכיר את האירוע הזה, אירוע רע מאוד, ואין ספק שזה צריך להיבדק. ההקלטות של אשכנזי ומנדלבליט גם צריכות להיחשף. לא מבין מדוע מונעים מהציבור לשמוע אותם. יש הרבה דברים שאנחנו מתחילים עכשיו... סוף סוף לראות שהאכיפה עובדת לשני הכיוונים. וכן, אני כן מאמין בחפותו של כל אדם ובזכותו כמובן לחפות, ואני מקווה שגם כמובן, כמו שאני מאמין שראש הממשלה יצא זכאי, כך גם האחרים, אבל לבדוק, לא יכול להיות שבודקים רק את הליכוד ולא בודקים את כחול לבן. לגבי אחדות... כן. תראה, אנחנו לא פסלנו אחדות, מי שפסל אחדות זה כחול לבן. אם הם ישנו את העמדה שלהם, מה לנושא עליו? תראה, במערכת, במערכת הבחירות המקדימות, בפריימריז, המאוד מעניינים צריך לומר בליכוד, אתה אמרת כמה וכמה דברים על ראש הממשלה נתניהו, בין היתר על האפשרות שהוא לא יכול להקים ממשלה, זאת הייתה אחת הסיבות שתמכת גם בגדעון סער, כי האמנת שהוא יכול, אמרת לנתניהו יש, יש, יש בעיה עם נתניהו, קצת שינית את הקו, אבל בסוף... הדברים האלה שאתה אמרת, יש בעיה עם נתניהו, זה עדיין קיים. כלומר, האחדות נפסלה בסוף על ידי כחול לבן, בין אם זה צודק או לא, רק בגלל נתניהו. כלומר, אתה מוציא את נתניהו החוצה, יש לך אחדות, יש לך ממשלה, אין בחירות בפעם הרביעית. אז, <אז בואו נעשה רגע סדר, גם כולל מה שאני אמרתי. בבקשה. ראשית... <אז> אני חושב שגדעון סער הוא מנהיג, הוא ראוי, אני חושב שהוא בן אדם שגם יוביל את הליכוד ויוביל את ממשלת ישראל, אני חושב שהדבר הזה יקרה. לגבי כל מה שאמרתי על נתניהו, אמרתי באמת את החשש הגדול שלי, שפעמיים ניסינו ולא הצלחנו להרכיב ממשלה, ואני חששתי מזה שנמצא את עצמנו גם לא מצליחים בפעם השלישית. עכשיו, אנחנו עכשיו, קודם כל זה שיח האתמול, כן? אני שם את זה בצד. כן. הייתה הכרעה ברורה בליכוד. פריימריז עם תוצאה מובהקת, ואנחנו עכשיו, כל הליכוד, מאחורי ראש הממשלה נתניהו, תומכים בליכוד ועושים את כל המאמצים בשביל כן לנצח, ולנצח פה זה להביא את ה-61. בדיוק מהסיבה שאמרת, כדי לא למצוא את עצמנו עוד פעם באיזה מלכוד של בחירות ארבע, ואני מקווה, ואני עושה היום את הכל, להוכיח שטעיתי, וחוכמת ההמונים, mm. מה שנקרא, צדקה, ואנחנו נצליח לנצח עם נתניהו. כלומר, להבנתך כבר אין בעיה אינהרנטית עם נתניהו אם אתה מגיע ל-61. חד וחלק, זה yeah. מה שאמרתי כל הזמן, אני חושב שרון נתניהו... גם שאלו אותי אז, ראש הממשלה מצוין, הישגים מצוינים, מדיניים, כלכליים, ובאמת, אה, אני חושב שרק להתגאות. הבעיה היחידה שעליה דיברתי, שאמרתי, אני מסתכל גם על מדינת ישראל, והעובדה שאנחנו הולכים פעם שלישית לבחירות מאוד הדאיגה אותי. אני מאוד מקווה שלא נמצא את עצמנו בסצנריו 4, ואני מאוד מקווה שהליכוד בראשות נתניהו יצליח להכריע את הבחירות האלה. אתה יודע, מעניין אותי לדעת איך מרגיש אדם שתמך ביריב של נתניהו כיום בליכוד. יש כמה מכם, אתם לא הרבה. ראיתי אותך היית הנציג היחיד ממחנה, מה שנקרא, מחנה סער שמה, היו טענות ש, שזה לא... איך, איך נאמר, הוצאו אנש, האנשים האלה מחוץ למחנה. איך זה מרגיש להיות היום בליכוד? אתה אומר, אני תומך ועובד והכל. אבל באמת, בפנימה, אתה מרגיש חלק מכל מי שתמך, או שיש איזה חצי עין עקומה כלפיך? וכלפי בכלל שיר ושרן השכל. אני חושב שקודם כל שהפריימריז עשו טוב מאוד לליכוד. הם הוציאו גם את ראש הממשלה לשטח, ואנחנו היום נהנים מזה כחלק משמעותי בקמפיין. זה נכון. וזה היופי של מפלגה דמוקרטית. יכולים להיות דעות שונות. בסופו של דבר, אחרי שיש החלטה ויש הצבעה, שמים את הכל בצד ועובדים בכל הכוח ביחד. ויכול להיות שיש אנשים שאולי זה קצת יפריע להם יותר, קצת פחות. זה כנראה יעבור, זה לא רלוונטי. האתגר המרכזי שלנו הוא לנצח בבחירות, והדרך היחידה לעשות את זה זה ביחד. כולנו, כולל גדעון סער, מתייצבים שם ותורמים ועובדים בכל הכוח לניצחון הליכוד. אני וניקוד. מציק לך בעניין הזה, מכיוון שאתה היית על מסלול התקדמות. היית ביושב ראש ועדת הכנסת, ו זאת אומרת, היית על המסלול, ואז בעצם לקחת את הפנייה הזאת קומחה, ככל שתגיעו כמובן ל-61. תראה, א' אם בסוף יהיו פריימריז אז נראה. אני יכול להגיד לך שאני אז לקחתי את ההחלטה באמת כי התפיסה שלי כחבר כנסת קודם כל שהחובות שלי והנאמנות שלי זה למדינת ישראל. ואני רואה את הטרלול שקורה פה בחירות אחרי בחירות זה נראה לי פגיעה עצומה גם ביציבות שלנו גם ביכולת שלנו למשל אפילו הדבר הכי פשוט שמשרד הביטחון לא יכול לקדם תוכנית חומש ולא יכול לבנות את עצמו לאתגרים הבאים. ומהמקום הזה בשיקול הזה שאמרתי, אנחנו בחשש גדול מאוד גם להגיע לבחירות ארבע, לקחתי החלטה שבעיניי היא החלטה ערכית, שנבעה מכך שאני מאמין שאנחנו כן יכולים לנצח, ואמרתי עוד פעם את דעתי על גדעון, אני חושב שהוא יהיה גם בוודאי ראש ממשלה בעתיד. כל זה כרגע בצד, כי אני חוזר עוד פעם, יש דמוקרטיה בליכוד, אני מאמין בדרך הליכוד, נבחר ברוב, דרך אגב, עם מה שנקרא רוב ברור כן. וללא שום הסתייגות, ראש הממשלה נתניהו. את כל האירוע שהיה לפני כן שמים בצד, ואני עושה הכל שאנחנו נצליח לעמוד באתגר ה-61, כי זה הדבר שימנע בחירות נוספות ממדינת ישראל. שאלה אחרונה שאני רוצה לשאול אותך בעניין אחר, אבל קשור אליך כמובן, מי שלא יודע, אתה היית טייס בחיל האוויר, uh, יצא מכתב של מעל ל-500 אנשי צוות אוויר, שקורא באמת לנתניהו לעזוב את הזירה הפוליטית, לא לאפשר לו להתמודד, או שהוא יעזוב מכיוון שיש uh, שלושה כתבי אישום. קודם כל, ברמה האישית, איך אתה מרגיש עם העובדה שנתניהו מתחיל את משפטו ב-17 במרס? ושנית, מה אתה חושב על, על כך שאנשי צוות אוויר, או לפחות בטייטל הזה, מתגייסים כדי להוציא מכתב שכ... שהוא עם כמובן פוליטי? אני חושב שהמכתב הזה מיותר. כל, אני א', לא ראיתי מי חתם, ראיתי רק בודדים שדיברו בתקשורת שהם אנשים עם עמדה פוליטית הפוכה לחלוטין משלי, וזה ברור שזה איזשהו מהלך שנובע מאווירה פוליטית. דרך אגב, אם הם רוצים... להיות מעורבים בפוליטיקה, אז שיבואו ויתמודדו וינסו להיכנס למרץ, לעבודה, לכחול לבן. בימין יש שלושה טייסים, אתה יודע, תעשה חשבון, זה אני, כהנא ורב פרץ. פרץ. כן, אנחנו מאמינים. לא, לא כותבים <laughs> מכתבים, הולכים <laughs> לזירה. כן. תבואו לזירה, תהיו באופוזיציה, אני מקווה, בן, אנחנו, <laughs> ונתמודד משם. לעשות פה, לערב את כל הפוליטיקה עם התפקיד שלנו כלוחמים בצבא, בעיניי לא ראוי, לא, לא הוגן, ואני בפירוש יכול להעמיד גם מחנה הפוך שיבוא עם דעות אחרות, ולכן בעיניי זה לא רלוונטי. ולשאלה שלך, החוק אה, במדינת ישראל מאפשר לראש ממשלה... להמשיך לכהן כראש ממשלה, גם אם מתנהל מולו משפט. ואולי אפילו יותר מזה, אני יכול להגיד לך, כשאתה רואה שבמערכת אכיפת החוק יש ליקויים שצריך לתקן, אני מאוד מאוד שמח שכך החוק מאפשר את זה, ואני מקווה שנוכל לבדוק ובאמת להוכיח את חפותו של ראש הממשלה בבית המשפט. למרות כל הקשיים. טוב, חבר הכנסת יואב קיש מהליכוד, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה, תודה. ואנחנו נמשיך במהלך הימים שנותרו לנו עד מערכת הבחירות, להיפגש כאן עם חברי הכנסת, לשמוע את כל הדעות זה, לא זה, זה ממש לא, זה ממש לא, אני מקווה מאוד שלא. עד הפעם הבאה, תודה רבה לכם, להתראות.